היום אנו מחזקים את חזית רפואת החירום בישראל ואת היכולת להתמודד עם האתגרים הלאומיים באמצעות שילוב האמבולנסים החדשים בשירות המבצעי. האמבולנסים החדשים יוצבו בתחנות מד"א ויצילו חיים. באופן זה ננציח את זיכרון הנופלים וננחיל את מורשתם לדורות הבאים של אנשי מגן דוד אדום להמשך הצלת חיים ומסירות אין קץ. אמבולנסים אלה יצילו חיים בשמם של הנופלים שקידשו את חייהם להצלת חיים. בשמי, בשם מגן דוד אדום ובשם כל האנשים שחייהם ינצלו באמצעות התרומה הנכבדה, אני מבקש להודות מקרב לב לתורמים הנכבדים על תרומתם ועזרה לאנשים בישראל אותם הם כלל לא מכירים. אבא שלי, המחשבה על האחר הייתה דרך החיים בשבילו. גופתו של אבא נמצאה במנהרה בעזה. היום אני יודעת לספר שהוא הציל אנשים שברחו מהנובה. מיום הקבורה מסברות אחותי ואני לילדים איזה סבא גיבור יש להם. כזה שתמיד חושב על האחר. הוא תמיד שם את עצמו במקום השני. כך היה גם בשביעי באוקטובר. משפחות יקרות, אין בפי מילים שיוכלו לנחם אתכם או להביע את צערנו העמוק על האובדן. הרשו לי רק להבטיח לכולכם כי זיכרון יקיריכם לא ימוש מלבנו לעד, וכי נמשיך את מורשתם בעשייה, בחינוך ובהנצחה.